הקדמה לתלמוד עשר ספירות, אות ע'. למדנו את השאלה של בעל הסולם, מדוע נכתבה מצוות אהבה? הרי אין אנחנו יכולים לקיים את המצווה הזאת, אלא היא רק תוצאה של תריה במצוות. וזה פירוש חז"ל. שהאדם מקיים את כל תריה במצוות, והתוצאה של מצוות התרח היא מצוות האהבה. ועדיין נשאר לנו קשה. וכדי להבין תשובה יותר עמוקה בעניין, שדברי חז"ל שמפרשים לנו באופן הזה עוד צריכים ביור. אומר בעל הסולם שצריכים להבין הבנה אמיתית במהותה של אהבת השם. את אהבת השם ניתן ללמוד דרך אהבת הבריות. בין האהבה שיש בין איש לרעהו, ודרך האהבה הזאת נוכל ללמוד גם על אהבת השם. אומר שהאהבה בין אדם לחברו, בין איש לרעהו, יש דלת מידות של אהבה. שתיים, שאין ארבע. ומתחיל לפרט לנו אותם. ומתחיל באות עין לפרט לנו את מידות האהבה שבין אדם לרעהו, כדי שנלמד מכך, כאמור, על המצוות שבין אדם למקום. האלף היא אהבה התלויה בדבר, שפירושה אשר מרוב טובה ותענוג ותועלת שקיבל מחברו, דבקה בו נפשו באהבה נפלאה. ובזה בית מידות. מידה א', שבטרם שהכירו ונתאהבו, שהכירו ונתאהבו זה בזה, גם הוא ראה עוד אחד לחברו, אלא שאינם רוצים לזכור אותה, משום שעל כל פשעים תכסה אהבה. מידה ב' היא שמעודם עשו טובות זה לזה, טובות ותועלת זה לזה, ושום זכר של נזק ורע כלשהו איננו ביניהם מעולם. אם כך, אנו רואים שבית המידות האלה של אהבה, ששתיהן נקראות אהבה התלויה בדבר, הדבר נקרא הרצון לקבל, התועלת האישית שיש מהקשר, זה נקרא אהבה תלויה בדבר. ואת זה הוא מחלק לנו לשניים, מצד השלילה ומצד החיוב. מצד השלילה, שזה רק ביטול הרעות, בצד השני, הצד השני זה קיום הטובות. אבל בכל מקרה זה עובד וזה תלוי בקבלת הענות. שאלות? אין שאלות? טוב. עוד הבא. יוני, בבקשה. דוד, תכנס, כן.